גמד שתקן, כתבה וכזקן. בגן שושן, גמד כחול, גמד שתקן, אך לשיר הוא יודע. גמד כחול, בגן השושן, שתקן הוא, שתקן, אך לשיר הוא יודע. וכשהוא שר, אין כמוהו מאושר, שומעים כולם קולו, בעמק ובער. והגמד הכחול, מגן השושן, הגמד השתקן. וכשהוא שר, הוא מספר כל דבר, ושותקים כולם, בעמק ובער. הוא שר טרילילי, טרילילה, ממשיך העולם נפלא, מסיים בלה-לה-לה, ושוב מתחיל מההתחלה. הוא שר טרילילי, טרילילה, ממשיך העולם נפלא, מסיים בלה-לה-לה, ושוב מתחיל מההתחלה. מהבוקר עד הלילה, גמד כחול, בגן שושן, גמד שתקן, אך לשיר הוא יודע. וכשהוא שר, אין כמוהו מאושר. כמו דג במים, כמו ציפור בשמיים, כתבה ריקי זקן. אני יודע לעוף בתוך המים, כמו ציפור שעפה בשמיים. אני אף, יש לי כנפיים, יושב גבוה על כתפיים. קרן שמש את פניי מנשקת, שלום שמש מותק, ומשם צולל לעומק. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה קורא לי, בוא נרוץ כאן מסביב. ובעומק שקט אחר, דג עובר, ואי אפשר לשמוע מה אתה אומר. אתה מחכה שיחזור מן הצלילה, ונשיר יחד שיר נפלא. מי שיודע לשמוח, כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח יכול להתקרב, מי שיודע להבין לב. מי שיודע להקשיב הוא יקר, הוא חביב, והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר.
והוא פוצח ברון, ברגע נכון, מאיר קלנית ישנה, כי הגיעה העונה. מי שיודע לשמוח, צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח. מה נעשה? כתבה ריקי זקן. מה נעשה עם זה? מה נעשה? אנחנו לא רוצים את זה יותר. מה נעשה? זה בידינו. ביקשנו והרשו לנו לשחק. כעת אנחנו לא רוצים את זה יותר. מה נעשה עם זה? מה נעשה? נחזיר את זה. אם לא ירצו את זה בחזרה, נניח לזה. נשאיר את זה בצד, אולי לרגע אחד, ואולי לרגע מיוחד. שיר אבו דבו, כתבה ריקי זקן. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. מלאו כיסים, תודה. מלאו כיסים, ברכה. בודה בודה, בודה בו, סליחה, אבו אבו, יחד ידיים שלבו. זה פשוט לשיר, בודה בו, אהבה, אבו אבו. בודה בודה, בודה בו, אהבה, אבו אבו. על גב גמל, כתבה ריקי זקן. הנה הגמלים במדבר, הם צועדים, יש להם דבשת, אותה אינם רואים. ואם ירשו לי ויהיה מותר, ניסע כולנו יחד למדבר. אשב על גב גמל ואתבונן על הכל מעל. והכל סביב רק חול וחול, ואומרים לי להחזיק חזק, אסור ליפול. הנה עוד גמלים במדבר עוברים, תמיד נחמד לפגוש עוד חברים. ולכולם אותה המטרה, להגיע אל נווה המדבר עם דקל ונהר. אם ירשו לי ויהיה מותר, אבנה כאן אוהל ואני נשאר. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד
ירושלים. ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.